הנה, אני מקליט את זה שאף אחד לא יחשוב שאני סקאמר. הנה, נפתח את הבייס. נפתח את הבייס, רגע. אני אעביר את זה אחד ליד גם, את הסבן. שאף אחד לא יחשוב שאני סקאמר. הנה, בבקשה. רגע. הנה. יאללה, בוא. עכשיו אתה תיקח את ה-6-7 הזה. אני בא לקחת לגרנדה. הנה, תראו. עכשיו אני לוקח איסוק. וכל מי שחשב שאני סקאמר, הנה, בבקשה. תתחיל את זה תוכחה. לג'יט. איך אני לג'יט? הנה, אני עכשיו פותח את טוב, הבייס. הנה, לכל מי שאמר שאני סקאמר, הנה עוד הוכחה. הגרנדה של 35 על, הנה תראו פה, על נוקליאר רגיל. יאללה, לך רגע, עבר לך קולדאון. עבר הקולדאון, שנייה שיעבור הקולדאון. אני עומד פה, מחכה שתלך תרים. אבל רגע. אני עומד פה, מחכה שתרים, אני עומד פה, אתה תרביץ לי פה. מה אתה עושה? אני עומד פה, מחכה שתלך תרים, מה אתה לא מבין? רגע, שנייה. אני לא זז. אל תרים. לא, אל תזוז, אני רואה אותך. אני פה. אני רואה אותך. אני עומד פה, אחי. אבל אני רואה אותך, גבר, אבל למה, גבר? גבר, אבל למה? למה? ילד, למה?